אחרי המשחק קיבלנו סרטונים, אז קודם כל ראיתי חייל הולך ופתאום נותן פצצה לפנים לאוהד. אז אני אומר, משטרת ישראל, יש לכם את התמונה? החייל הזה צריך לשבת בבית כלא. הדבר השני, הלינץ', הכוונה לינץ', 60-70 איש ראו אוהד עם חולצה אדומה. חלק אמרו, הוא בא להתגרות, לא משנה, בן אדם יכול ללכת עם חולצה אדומה ואתם לא חייבים להכות אותו. אחרי כל הקללות, קיבל בקבוק בראש וכמעט התעלף. ולאותם אנשים שראיתי בלינץ' שרובם היו עם ציציות וכיפות, תורידו, אלוהים לא סולח לכם. עכשיו אני עובר למיקי זוהר. אתה לא יכול להגיד, לא נפסיק להיאבק בתופעות האלה עד שהשקט יחזור למגרשים. לא מיקי, היה שקט במגרשים. היה יופי של עידודים בבלומפילד, בנתניה ובטדי. היו תפוחים רקובים. ובמקום לבוא ולהכעיס את כל אוהדי הכדורגל במדינת ישראל, אתה צריך היום ב7 בבוקר לדפוק בלשכה של המפכ"ל ולהגיד לו, אדוני, זה לא אוהדי כדורגל. 99% מהם